מה קורה? היום אני רוצה להראות לכם איך אני מתארגנת לראש השנה. כן, אני יודעת שזה די ברגע האחרון, אבל אני באמת רוצה להראות לכם איפור ותלבושת לדקה ה-90. אז אני ממש מקווה שתאהבו את הסרטון, ואם כן, אל תשכחו לעשות לו לייק, ושתהיה לכם שנה נהדרת, מלאה מלאה באהבה וחיוכים. אז בואו נעבור לסרטון. קודם כל בואו נתחיל באיפור שהוא בגווני ברונזה והוא כל כך יפה לחג. הדבר הראשון שעשיתי זה לקחתי צללית בצבע שמפניה ושמתי אותה על כל העפף, גם בקודקוד הפנימי. ועכשיו לקחתי צללית זהב ושמתי אותה בחלק החיצוני של העין וגם בכפל, וטשטשתי היטב כדי שזה ישתלב באופן טבעי ולא ייראה סתם צבע זרוק. עכשיו לקחתי צללית בצבע חום ושמתי אותה בדגש לשקע של העין ושוב טשטשתי. שוב חזרתי לצבע השמפניה ושמתי את זה כהערה בעצם הגבה ושוב בקודקוד העין. עכשיו לקחתי צבע חום יותר ועשיתי אותו כאיילנר. אני לא רוצה שהמראה הזה יהיה יותר מדי כבד עם איילנר נוזלי, אז האפשרות שמחליפה אותו היא פשוט צללית קאה. וגם שמתי את זה בקו הריסים התחתון של העין, שזה יראה כמו עיפרון, רק פשוט יותר נטורלי כזה. וכמובן, מסקרה על הריסים העליונות והתחתונות. וכמו שכבר אמרתי לכם, אני לא יכולה בזמן האחרון בלי למלא את הגבות שלי, אז אני לוקחת את הצללית הזאת של ביוטי קר ושוב אני שמה על הגבות, ואחר כך אני מסרקת אותן גם כדי לסדר אותן וגם כדי שהצבע יתפזר לו יותר טוב. עכשיו אני לוקחת את הברונזר, אני משזפת את צידי הפנים, גם את המצח, גם את עצמות הלחיים, וכן, זה דבר שאני מאוד מאוד אוהבת. ואני לוקחת צומק בגווני ורדרד כזה, סגלגל, ויש לו קצת שימר, אז בגלל זה אני מוותרת על השימר הפעם. ואני לוקחת את האודם הזה האדום, בגלל שאני לא רוצה שיהיה לי יותר מדי אדום בוהק על השפתיים, כי העיניים שלי מספיק ברונזה, אני לוקחת עם המברשת ושמה בעדינות. וזה המראה שקיבלנו. אני פשוט אוהבת אותו, והוא כל כך יפהפה לחג. ולתלבושת שלי, אני שמתי את החצאית שלי, שאני פשוט שלפתי אותה מהארון, היא חצאית די פשוטה, ומה שעשה פה את כל הלוק זה החולצה הלבנה. אז את יכולה לקחת כל חצאית ולשים לה חולצה לבנה שהיא גם קצת חגיגית, וזה יראה נהדר ביחד. שמתי את זה מגפונים, כי לא רציתי להיות יותר מדי עם עקבים ודרסי דרסי. וזהו. אני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון, ניפגש בסרטון הבא. Bye.